בימים האחרונים עלתה הסתה נגדי רמה. כל השנה אני חווה איומים מצד גורמים ערבים ואנשי שמאל קיצוני שמאיימים עליי, מאיימים על הילדים שלי, מאיימים על המשפחה שלי. הפעם הם חצו קו אדום. הפעם הם הגיעו באלימות פיזית של ממש, כדי לפגוע עם שנאה בעיניים. התגובה של גורמים במערכת הפוליטית הייתה לא פחות ממדהימה. אם זו הייתה עידית סילמן, או ניר אורבך, או כל חבר כנסת אחר מהקואליציה, היו נותנים לו גב, היו יוצאים מכליהם כדי לגונן גם על דברים שלא היו ולא נבראו. אבל הפעם השמאל חצה את הגבולות. השמאל מתנהל בחוסר אחריות. השמאל מתיר את דמי. גם המשטרה לא נקייה בכל הסיפור הזה. כל חבר כנסת אחר שהיה עובר את זה, המשטרה הייתה פועלת, המשטרה הייתה לוקחת אחריות. נכון. המשטרה הייתה צריכה לנהל את האירוע הזה, לעצור את שני הבריונים, שהיום כבר אנחנו יודעים שאחד מהם הוא מחבל מורשע, מחבל מורשע שישב בבתי כלא במדינת ישראל, בין היתר על זריקת אבנים על חיילים ועל זריקת בקבוקים על שוטרים. המחבל השני תומך חמאס, כותב פוסטים בעד פיגועים. אני לא מבין מה הולך כאן. אני לא מבין איך יכול להיות שהשניים האלה מתהלכים ברחובה של עיר חופשי. שלא לדבר על כך שהייתה משטרה שהייתה צריכה לפעול באותו רגע, ולפעול גם בכל השנה האחרונה, עם כל האיומים כלפיי, ודבר וחצי דבר לא נעשה. גם התקשורת, ואני לא רוצה להכליל את כולם, אבל גם גורמים בתקשורת הצטרפו לחגיגה. כל החיבוקים, הליטופים שהשניים האלה קיבלו באולפני הטלוויזיה. כל מיני עיתונאים בגרוש שנתנו גב לאותם פורעים. שאמרו לי פעם אחר פעם, הם מאבטחים, בן גביר, הם מאבטחים. והיום מסתבר מי אותם מאבטחים רשעים. רבותיי, המסקנה מכל מה שאמרתי, שהכתובת היא על הקיר. ואני אומר, עכשיו זה הזמן להתעורר לפני שישפך דם. אני אומר את זה בעצב, בצער, אבל יש כאלה שאולי היו שמחים אם הדם שלי היה נשפך חלילה. הם רוצים לפגוע בי, הם רוצים לפגוע ברעיונות שאני מייצג, הם רוצים לפגוע בעוצמה יהודית. דווקא בגלל זה אני בא אליכם הערב ומבקש מכולכם להתפקד במפקד של עוצמה יהודית. הם לא רוצים איתמר בן גביר אחד, הם יקבלו 50,000 איתמר בן גביר. הם רוצים לסתום לי את הפה, זה לא יעזור להם, הם לא יצליחו, ואנחנו רק נגדל ונפרח ונצמח. עזרת השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. עד כאן ההצהרה שרציתי לומר אותה בשידור החי.